מישהו נגיד שלומד רבנו וזוג ברבנו, נגיד סתם בדוגמה סיטואציה אומר דברי תורה או משהו כזה, ולא לצורך העניין, לא מעבר משל מפרשים אחרים. נו. יש בזה בעיה, יש בזה עניין. מי המפרשים? אז האור החיים הקדוש, הר ונחל, לא משנה, יש את המאור בשמש. אני אענה לך על זה. השאלה שלך היא כזו. האם עכשיו האדם שלומד מספרים של צדיקים אחרים, האם זה יכול להועיל לו, או יכול להזיק לו? התשובה האמיתית ששתיהם נכונים. באמת זה יועיל לו, ובאמת גם יש בחינה שזה יזיק לו. אני מסביר. כל הצדיקים שהיו עד רבנו הקדוש, הם יכולים להועיל לו. אני מדבר, כל שאני אומר צדיקים, זה רק גדר של אדם שמחובר ליחידי הדורות. אם הוא לא מחובר ליחידי הדורות, רבנו קורא לו קוף בפני אדם. הוא לא בגדר צדיק בכלל. לפני רבנו הם היו מחוברים לבעל שם טוב, או שלא התגלה אור הבעל שם טוב, הם מחוברים לארי. הם כל הזמן מחוברים ליחידי הדורות. כל הצדיקים שעד רבנו, הם יכולים להמשיך לך רפואות מכוח יחידי הדורות שהם קשורים. אבל מה? הם יכולים להמשיך לך רפואות לא לפי הדור הזה. הם המשיכו לך על טיפת קרי 84 תעניות, שזה תיקון. זה לא תיקון של הדור הזה. התיקון של הדור הזה זה תיקון הכלל. סתם דוגמה. אתה צריך בעבודת השם שלך עם הזוהר, דבר איתי את שבועיים. אני אקריא לך, שתגיע לזוהר שאומר שאין תיקון לדבר. כלומר, התיקונים שיש עד רבנו זה של צדיקים אמיתיים, אבל זה לא צדיקי הדור. עכשיו, אם הצדיקים האלה לא מדברים מצד עבודות, מדברים מצד השגות אלוקות ודברים, זה ודאי דברים מבוררים בשלמות, שאפשר לקחת מהם הרבה שורשים ולהתחזק מהם, וזה נפלא. עזוב שרבנו אמר שיש את הספר שלי בעולם, לא צריך שום ספר מוסר אחר. בטח לא צריכים להתעסק בשום ספר. אבל אף על פי כן, אפשר ללמוד בספרים שלהם, מי שזה נהנה, וגם רבי נתן אומר את זה בליקוטי הלכות, לפעמים מחזק אותו הספר הזה, וזה מחזק, או שהוא מדבר לא להליג על ספרים. זה מחזק אותו ספר זה, וזה ספר מוסר, פתאום מסילת ישרים מחזק אותו. כל פעם מעיר לו משהו אחר, ועכשיו ראשית חוכמה יכול להזיק לך. בכל אופן, זה בירורים הוא ככה רבי נתן אומר, יותר מדי תוכחה, זה יכול לשבור אותך, זה לא בשבילך. ככה הוא אומר, הבעל המחבר לא התכוון לשבור אותך, הוא לא רוצה שתקרא את הספר שלו. בכל אופן, כל הצדיקים עד רבנו הקדוש, הם כבר לא בגדר צדיק הדור, כי הם לא עד ביאת משיח, הם לא רבנו, יש להם אמת מבוררת בשלמות, כן? נדבר על צדיקי אמת שקשורים ליחידי הדורות. רק מה? אין להם את הרפואות בשבילך, הם לא יכולים להועיל. ובפרט שעכשיו שיש ליקוטי מוהר"ן, אז עיקר העסק שלנו צריך להיות ברפואות של הדור הזה, ומשכל פשוט וסברה פשוטה, זה מובן. אם יש לי פה ספר שמלא ברפואות לחולאים חדשים שהתגלו זה עתה, מה אני צריך עכשיו להסתכל בספרים שמגלים תרופות, סתם אני רק אומר משל. עכשיו יש חולאים חדשים לא עלינו, עכשיו האדם מתחיל להסתכל בספר על רפואות של מלאריה. תיקח עשבים, תשים טיפה לימון, שמה, זה לא עדכני. יש עכשיו אנטיביוטיקות, דברים חדשים. זה לא העניין. צריכים רפואות לחולאים של עכשיו. זה עד רבנו. מאחר רבנו. כל מי שלא מקושר לצדיק האמת, יש בו הרבה רע, הרבה פסולת. אם אתה תלמד אותם ממקום של ביטול, ממקום של עבודת השם, לקבל מעבודת השם, רבי נתן הלשון שלו בהלכות בהמה תורה ד' אומר ככה, אני מקריא את הלשון. אומר שיקח להמשיך אורו בעולם שעתיד לתקן הכל, כי יש כמה צדיקים אמיתיים וכולם אמת. אבל יש צדיק שהוא בחינת נקודת האמת שבין הצדיקים. שהוא עיקר עצם האמת בחינת אבן טוב. שהוא עיקר האור המאיר האמת בכל העולמות. וכל מי שצריך לקבל אמת, צריך לקבל ממנו. כי שאר כל הצדיקים, מכל שכן שאר הקשרי עולם, הקשרים בעולם, כולם מבחינת חלונות אצלו. מה שאמרנו קודם, להיות תלמידים, רק צריכים להעיר אותו. ועל כן האמת של שאר הצדיקים אינו יכול להכניע לגמרי את השקר. הוא צדיק, אבל הוא לא הצדיק האמת. הוא לא יכול להכניע, וזה לא רק מחוץ לברסלב, אפילו שהוא תלמיד של רבנו. הוא מתחיל להגיד לך דברים לא בבחינה של חלון, לא בבחינה של תלמיד מה רבנו אמר, אלא מה מעיר לו, תעשה פה 7 שעות, ופה מעיר לו בזה, ופה תעשה זה. מתחיל להעיר לו כל מיני השגות, על כל מיני עניינים פרטיים של כל אדם. אז האדם הזה באותו רגע הפך להיות לא בחינת חלון, בחינת אבן טוב. אז אומר רבנו, ועל כן האמת של שאר הצדיקים אינו יכול להכניע לגמרי את השקר. כי אף על פי שהם מכניעים ומבטלים לפעמים איזה שקר, פתאום אתה רואה את התלמידים שלהם, עובדי השם, רציניים, הנה הוא יוצא טוב בעולם, מתבודדים, שמחים, הכל טוב, הכל אמונה, בעיה. אבל הוא רק לפי שעה. אבל אחר כך מתגבר השקר בשקרים ורמאות יותר, הוא מקלקל זה התיקון והאמת שהמשיך זה הצדיק בעולם. ולפעמים מתגבר אחר כך הסטרא אחרא והשקר על ידי האמת שזה הצדיק יותר ויותר,
כי עונק מזה האמת ומהפכו לשקרה ורמאותיו, עד שדי כעדי זה האמת הוא מתגבר יותר. דווקא מהאמת הזאת, כל כך אמת שהוא נתן, דווקא משם עיקר הספרה אחת. בגלל שאותו צדיק הוא לא רבנו הקדוש, והוא לא מבואר בשלמות, שזה רק רבנו הקדוש, אז יש לו קצת סטייה של רע, נניח שקצת. עכשיו, בגלל הסטייה של הרע, הספרה אחת, רק רוצה שתיקח ממנו אמת. תעבוד השם רק איתו, רק לא עם הצדיק האמת. כי הצדיק האמת יכניע את כל הבעיות, את כל החולאים. אבל איתו, רק איתו היא רוצה שתלך. אתה מתחיל לקבל אמת, אבל יש שם סדק של סטרא אחא. שם היא מתחילה לנוק ולנוק ולנוק, עד שהיא מתגברת על כל הטוב ומהפכת את זה לרע. אתה תהיה כזה צדיק כאילו, אחרי כמה שנים אתה בסוף יכול לחלוק על רבנו גם. תוכל להגיד ההפך מרבנו בלי לפחד. אבל רבנו אומר ככה, זה לא נכון. הרב שלי אומר ככה. אבל אתה תחזית ברסלב, לא. הרב שלי אומר ככה. איך זה קרה לך? אתה כזה עובד השם גדול היית, כזה קיבלת כאלה עבודות. כי זה לא אמת מבוררת בשלמות, כי הרב שלך לא היה בחינת חלום, לא היה בחינת אבן טוב. הוא התחיל להיות צדיק בעצמו, הוא מפורסם של שקר. בגלל זה אתה מקבל, בגלל זה אתה תיפול. לפי שעה אל תתרגש, אתה תראה עובדים גדולים. מחכה 10 שנים, מחכה 20 שנה. אתה תראה פתאום שהתפתחות כזאת של שקר, שעשית רחי, רק היא נותנת את הכוח לגדול. וזה לא רק מחוץ לברסלב, לצערנו זה גם הרבה בתוך הצדיק. לצערנו הרב, ממילא זה מתרץ את השאלה שאלת. אפשר להתעסק בדברים אחרים, אבל אתה בא לסיכון חמור והיום, גם בהלכות בשר וחלב, רבי נתן מוסיף לדבר, שאתה יונק מהרע שלהם, אבל גם ספרים. אתה מתעסק פה בבירור של טוב ורע. יש רק אחד שהוא אמת מבוארת בשלמות שאין בה שום יניקה. זה רק ליקוטי מוהר"ן וכל שאר ספרי רבנו, וליקוטי הלכות. שהוא סמוך מרבנו זה רבנו ממש, זה את ביד הסופר. רק הם, זה אמת מבוארת בשלמות. כל השאר, אתה נכנס למציאות של סיכון. מלא, בהקדמות האלה מובן, למה רבנו אמר כזה דיבור חדשני. כשיש את הספר שלי בעולם, אין צריך שום ספר מוסר אחר. במילים אחרות, שיש כזה דעת של רבנו בעולם, מה אתה מתעסק עכשיו בכל מיני דעות? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה להיות צדיק על פיהם? זה לא מבואר בשלמות, וגם אם כן, זה לא קשור לדור הזה, זה כבר דורות קודמים, זה לא הרפואות, זה לא החולאים. חסך מה לעשות, אתה יודע את כל התורות פה בעיון, אתה יודע את כל השיחות, אתה יודע ליקוטי הלכות, אתה יודע מהלכים, אתה יודע מה רבנו מדבר על כל עניין, על כל פרט, על משא ומתן, על פרנסה, על אישה, לשלום בית, על תורה, אתה יודע את הכל? אתה לא יודע את הכל. מה יש לך זמן עכשיו להסתכל בספר זה, בספר זה? עכשיו, אני לא אומר. יש תקופות בחיים, שלצערנו הצדיק קצת חשוך אצלנו, לפעמים פתאום באדם מתחיה באיזה ספר זה, או באיזה ספר זה. בסדר, אבל מיד משם הוא חוזר בחזרה לצדיק האמת. אבל אם אתה שואל מצד התכלית, התכלית שלנו זה רק ספרי רבנו, וזה מוכח וכתוב. שיחת רבנו פורשת. מאחר בספרי הקדוש נמצא בעולם, אין צריך שום ספר מוסר אחר. אותם צדיקים קדמונים וקדושים שבאו וכתבו ספרים לברר נקודת הצדיק האמת, הם גילו נקודת הצדיק האמת לפי הבירור שהיה באותו דור, התגלות הצדיק האמת. המושג צדיק האמת הוא לא היה גלוי בכל הדורות אותו דבר. הוא לא היה גלוי, לא היה מובן מאליו כמו היום שיש... אתה רואה שרבנו כל התורות שלו מדבר בגילוי מהנקודה של צדיק האמת והעבודה על ידי צדיק האמת וההתקשרות, אין שום ספר בעולם שדבר מזה. יכול להיות שהם ידברו גם מהבחינה של צדיק האמת באותו מושגים של הבעל שם טוב, אבל רבנו כבר פיתח את הנושא הזה מצד גילוי החולאים, מצד הרשות שהוא קיבל מהשם יתברך למושגים קצת אחרים של צדיק הדור, אולי יותר מסירות נפש, אולי יותר הבנות, אולי יותר התקשרות, אולי יותר דברים אחרים. ודאי שמה שהם אומרים זה לא שקר, אבל יכול להיות שזה, יש הרבה יותר עדכונים כבר מצד רבנו הקדוש להבין במושג של הדור הזה את הדרך והיכולת להתקשר לצדיק האמת. כי גם אם הם יבואו ויגידו לך שיש צדיק האמת, לא תמיד הם יגידו לך איך הם מתקשרים אליו. ורבנו בתורות שלו יגלה לך איך הם מתקשרים אליו, ומה הדרך, ומה הדברים. שגם הצדיק האמת לבד בלי חברים זה גם לא יעזור לך. הם לא גילו את זה. אז רבנו מגלה לך את כל המכלול של כל הדברים, וזה מבורר בשלמות. לא להפוק מקדמונים, תלמידי הבעל שם טוב שהם לא מבוררים. ודאי הם מבוררים בשלמות. כוח הבעל שם טוב. אבל אף על פי כן, הרפואות שם, זה לא הרפואות של הדור הזה. ואם אדם יקרא אותם, כל שכן אדם רך בשנים, שעבר עליו פגמים ודברים כאלה, הוא לא תמיד ימצא את הרפואות לחולאים שלו שם, הוא יכול ליפול בדעתו. אבל אם הוא ילמד ספרי רבנו, הוא יראה שיש כזה צדיק שמתקן אותו בשלמות, ויהיה עמה. כן, הקדוש ברוך הוא עושה לו זאת. הוא לא, אין, אף אחד לא ילך פה בלי שיגמור. אז הוא מבין כבר מושגים אחרים בהתקשרות לצדיק. הוא מבין מושג אחר, מה זה כשאדם לא מתקשר לצדיק. לא דיברו מזה הרבה. התלמידי הבא שדיברו, אבל לא כמו רבנו. גדרים של מפורסמים של שקר. ומה זה שהאדם שהוא לא קרב צדיק כל עבודתו כקור. מה הגדרים של האדם שחולק על הצדיק, שחולק עצמו. הכל רבי נתן ורבנו דיברו, לא השאירו לנו מקום לכלום. אם יש לך זמן
לשמוע דברים אחרים, זה מעניין אותך, יש לך אולי שורש בזה, אני לא יודע. רבנו אמר בשיחה כ"ח בשיחות הר"ן, לטייל בכל הספרים, שרחה, בסדר, שיהיה כמו תייר, בסדר. אבל אני חולה נפש, ואני חייב רפואות גמורות, אין לי זמן. ואיך יש לך זמן? אמיתי, אני אומר לא בלשון מליצה ולא גוזמה. אין לי זמן לקרוא שום דבר אחר, אני חולה גמור. ואני חייב רפואות שנמצאים רק פה, רק פה, בשלמות. אז מעיקר הבטלה הקושייה, הנה חינם, נגיד וכן. מי יודע מה הוא הוסיף מעצמו? וגם הדברים שהובאים מצדיקים אחרים, מי אמר שזה רפואות של הדור הזה, ומי אמר שזה צדיקים שבוערים בשלמות. כל מיני צדיקים, באמת הרבה צדיקים, אבל כל עוד הם לא מקושרים ליחידי הדורות, למה צריך להיות חדשן כזה, דרשן? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה להראות? לא צריך את זה. להגיד דברים מרבנו, אתה יכול להעמיק אותם, ולפתח אותם, ולהראות איפה זה כתוב, כמו שאנחנו עושים עכשיו. לומדים תורה, ויש לך פה אין סוף מקומות להתגדר ולדרוש בתוך התורות, בתוך הפסוקים, להבין עומקים. ואיך יש לך זמן?